אוקיי, תולדות ישראל, אנחנו בביתה של גילה פרידמן, ילידת 1926, מרחוב קרן קיימת לישראל 45, דירה 6. גילה, ספרי בבקשה על מה שאת יודעת על המשפחה, על סבא, סבתא, אבא, אימא, מה שאת יודעת אחורה, גם מצד אבא וגם מצד אימא, מה שאת יודעת. כן. מצד אבא, אני יודעת שהמשפחה שלו הייתה באוקראינה, והוא עבד בעיר הומל, בבית חרושת לסוכריות, יחד עם החבר שלו, עוד, הוא היה דוד שלי לימים, פועל? דוד. הוא היה פועל? מה? כן. הוא היה פועל? כן, פועל. אבל לפני זה, אני יודעת שהוא בתור בן יחיד ל... אח לארבע, לחמש אחיות, הוא, אותו שלחו ללמוד. הוא למד, אני לא יודעת, בבית מדרש או בית זה, כי הם היו בבית, היו אדוקים ההורים. אבא שלו נפטר במלחמת רוסיה יפן. הוא היה בצבא? בצבא, אבא שלו. את אבא שלו לקחו, כן. הוא היה חייל פשוט בצבא? אני לא יודעת דרגות זה. איך קראו לה אבא? זלמן שניאו. זלמן שניאו. שניאו? זלמן שניאו זה... כן, זה... ואבא בשנת 1913 עלה ארצה, עוד לפני מלחמת העולם הראשונה, יחד עם... עם דוד, שהיה לימים דודי, אך ניסה לאחות אימי. זה מה שאני יודעת מחוץ לארץ. מהצד של אבא. מהצד של אבא. הוא בא ארצה והתחיל, היה בזיכרון, בגן שמואל, עבד בפרדסים, בכל מיני מקומות, בחוסר עבודה, ואחר כך הוא, עלה, הוא עבר לקריית ענבים. אבל זה כבר יחד עם אימא. כן. שמה הוא פגש, את אימא הוא פגש בארץ. עכשיו בואי יספרי על אימא. כן, עכשיו אימא. הצד של אימא, ההורים, הסבא? הם היו מבסרביה. ההורים של אימא היו מבסרביה, מהעיירה, גרו באונגן. שם העיירה היה אונגן. כן. סבא היה... עבד בשליחות של גם של קרן קיימת וקרן היסוד, מטרים, זה בדיוק את העבודה, אבל אני יודעת שהוא היה, גם כשהוא בא ארצה, בשנת 25 הם הגיעו ארצה, סבא וסבתא. באותו הזמן שאחי אחי נולד ב-25. ולא, הוא ב-24 בעצם. ב-24 הם הגיעו ביחד? לא, הם הגיעו ב-25. 25? זאת אומרת, סבא וסבתא ואימא שלך הגיעו... לא, אימא הגיעה לפני זה. אה, זה לא אמר. אימא בשנת 13 גם כן, יחד עם אחותה מלכה, הגיעו בשנת 13. סוף העלייה השנייה. כן, סוף העלייה השנייה. וגם כן עבדו פה ושם, פה בפרדסים ופה במכבסות ופה בזה, ובסוף הם הגיעו, נפגשה, אימא נפגשה עם אבא, והם היו בקריית ענבים. מה היה שם המשפחה של אימא? ליפסמן. ליפסמן, אוקיי. כן. הבנתי. אז עכשיו, למה הם עלו בעצם? היה איזו סיבה? כן, שם היו פרעות ברוסיה, היו באוקראינה. סבא היה בכלל אדם ציוני, וידע עברית על בוריה. אנחנו דיברנו איתו עברית נהדרת. מה היה שמו? זאב ליפסמן. זאב ליפסמן, והסבתא שלך? הסיה. הסיה ליפסמן. הסיה שמה הייתה. אבל היא לא עסקה, היא הייתה קרן בית, היא הייתה כבדה מאוד, ככה קטנה וכבדה, אבל הוא היה מדי פעם נוסע
כשהגיעו לארץ, אחר כך איזה, אני לא זוכרת כמה פעמים, אבל איזה פעמים הוא נסע לרומניה בחזרה, היה מביא לנו תפוחי זהב משם. אבל הם אז כבר ב-25, הם כבר באו שאבא ואמא היו כבר בנהלל. אבא ואמא היו בגן שמואל ואחר כך בקריית ענבים. למה הם נדדו כל כך הרבה? כי צריך היה למצוא עבודה. לא היה מקום אחד לעבודות, חיפשו עבודות. והסוף הם באמת היו בקריית ענבים, נדמה לי ששלוש שנים. מה הם עשו שם? מה היה הסוג שלהם? הם עבדו במה? בחקלאות. סליחה. ובמה הם עסקו שם? חקלאות, מה שפרדסים, מה שאפשר, אנשים יצאו, אני לא יודעת בדיוק. אנשים עבדו במטבח, ושם נולד גם אחי יעקב. שהוא הבכור. כן, בירושלים, הוא בעצם נולד בירושלים. נדמה לי שהוא, או שהתאומים נולדו בירושלים והוא בזיכרון, נדמה לי, לא זוכרת בדיוק. נשאל לא אותו. כן, לא זוכרת, אבל התאומים בירושלים, ברק ואחותי דבורה עליה שלום. הם נולדו בירושלים והיה די קשה לאמא, הייתה חולה אחרי זה, והדוד שלי, שהיא באה עם אחותה הרי, אז דוד פרנקל התחתן עם אחותה. זה הדוד שלך, דוד פרנקל? כן, דוד פרנקל. והוא עזר מאוד לאמא לגדל את התאומים. וככה הם היו שם, אני לא זוכר, שלוש שנים נדמה לי. ואחר כך הם התקשרו עם אנשי נהלל, אלה שעלו לנהלל. באיזה שנה הם התקשרו לאנשי נהלל? 25? לא, נהלל נוסדה ב-21, הם ב-21, דוד כבר עלה עם הראשונים ב-21, ואבא ועם זה, נדמה לי שב-22. תכף אחרי כמה חודשים. הם התקשרו והגיעו לשם? הגיעו לשם, כן, הגיעו לשם, ושם בהתחלה באוהלים, ואחר כך בצריפים, ללא רצפה, ללא זה. ככה, בתנאים לא תנאים, ויבשו את הביצות שם שהיו. איפה היו ביצות שם? נהלל הייתה על מקום של ביצות, צריך היה לייבש שם את הביצות. אז הגיעו לנהלל, ואת יודעת משהו על החיים שלהם בנהלל? עבדו בחקלאות. היו לכל אחד, היה נהלל שהיא בעיגול, זה היה, סידרו, כן, נתנו את התוכנית וחילקו את המגרשים, והם קיבלו לשתי משפחות, זאת אומרת, משפחת נוטקין, הוריי, ופרנקל של דוד ומלכה צמודים. ואחר כך באמת הם גרו עם קופה אחת, מטבח אחד, משק אחד, שני המשקים האלה. כי לדוד ומלכה, לא, מלכה שם הייתה אחות של אמא, שהתחתנה עם דוד, להם לא היו ילדים. וגרו ביחד, אבל כמשפחה אחת. הכל היה ביחד. ואחר כך נולד יאיר. כן. באיזה שנה הוא נולד? הוא ב-24, נדמה לי, 24. אוקיי. אני לא בטוח שאמרת את השמות של הורייך. אני לא אמרתי באמת. סימה ויעקב, ושבתאי. שבתאי וסימה. כן, שבתאי וסימה. אוקיי. אז הם גרו בנהלל? גרו בנהלל, קודם בצריף הזה, ואחר כך סידרו אותו. ככה עד שב-36 רק התחילו לבנות את הבתים בנהלל. אז את בעצם, שנולדת ב-26, כן. אז זוכרת את הצריף? כן, בהחלט. ספרי על הצריף, איזה מין בניין? היו שני צריפים לנו. צריף אחד של המשפחה, ההורים, וצריף אחד של פרנקל.
אז בצריף שלנו היו שלושה חדרים וחדר אוכל ומטבח. זה היה. אנחנו ישנו ארבעה ילדים בחדר, בהתחלה עם ההורים ישנתי, אני ואחותי כבר אחר כך, אחרי שבע שנים וזה, אבל שישנתי שם. אבל היו סבא וסבתא, להם היה חדר, להורים, ולילדים האמצעי היה. ובצריף השני היו בסך הכל שני חדרים. בחדר אחד היו מלכה ודוד, יחד עם אינקובטור גדול, ששם היו הפרוחים, היו שמים שם ביצים מופרות, ואחרי שלושה שבועות היו יוצאים הפרוחים, אבל זה היה המקום. זאת אומרת, הם גרו ממש חדר על יד חדר. לא, באותו חדר שלהם היה האינקובטור, והחדר השני הייתה, הגיעה גם אחות ואימא של פרנקל, של דוד. אז הם היו בחדר השני. אז זה צריף קטן היה, לא קטן, אבל חדרים די גדולים, אבל רק שניים, בלי מטבח. המטבח היה בצריף... מי הקים את הצריפים? ההורים שלך? אנשי נהלל, על זה אני לא יודעת בדיוק. אנשי נהלל ביחד, כן, בנו את הצריפים. אני לא יודעת בדיוק אם זה... איזה זיכרון ילדות יש לך? זה ראשון שאת זוכרת. את הבוץ הגדול. הבוץ היו שוקעים בחורף, בבוץ, ומכניסים רגל עם המגפיים, והרגל הייתה יוצאת. אז היו לך מגפיים. מוכרח היה להיות מגפיים, והיו עושים ככה שהיו לכל אחד מגפיים, ולפני הדלת היה... חולץ מגפיים, חולצים את המגפיים, נועלים נעלי בית ונכנסים הביתה. זה היה, אז בהתחלה לא היה אפילו איפה לשים את זה, אז בתוך החדר אוכל, על יד הדלת, היו פורסים סקים, על זה היה, היו מוניחים את המגפיים המלוכלכות. אחר כך בנו כמו הול כזה, קטן, זה כבר... אבל ככה היינו, כן. זה... מתי הלכת לגן ילדים? מתי? כן, אני בגיל שלוש היה הגן הקטן, זה נקרא, שאבא היה מרכיב אותי על על הפרד או שעל הכתפיים בחורף. ככה, ואחר כך היה הגן של שנתיים של היותר גדולים. בגן הקטן מי הייתה הגננת? שפרה. שפרה היא הייתה הגנת. שפרה, כן, הייתה... את זוכרת משהו מהגן הקטן? מהגן הקטן לא כל כך. אני זוכרת שאבא לקח אותי, היה לוקח אותי. אחר כך היה הגן השני של ברונקה. מה? גן חובה. פשוט אנשים עבדו, אז זה טוב היה לזה, ושם לא היה המיסים כללו גן ילדים ובית ספר. לא היה צריך כל אחד לשלם בשביל הילדים. זה היה כלול. הבנתי. המיסים בזה. אוקיי. אז את זוכרת משהו מהגן ה... מהגן השני אני זוכרת את הגן ואת הילדים שהיו שם שני חדרים, ואת העבודות שהיינו, זה החצר שהייתה... איזה עבודות הייתם עושים? עבודות של ילדים, ציור, צביעה. אני זוכרת את ל"ג בעומר שצבענו בו ביצים, ואחר כך נסענו לחורשה על יד נהלל, שם היו עושים תחרויות של ל"ג בעומר, כל מיני. זה אני זוכרת טוב, בתוך שקים, בתוך עם הביצים לרוץ. זה בזיכרון שלי. אוקיי. כן. וכשהיית בגן היותר גדול, היית הולכת לבד הביתה? או שהיו... אני חושבת שכן, אני לא זוכרת. וגם לא זוכרת. לגן הקטן אני חושבת שלא. לא, אמרת, כן, היית קטנה. זה בחורף אני זוכרת שלקח אותי, אבל לא זוכרת שככה... אבל לגן הקטן בוודאי היינו הולכים. עכשיו, לבית ספר הלכת בגיל 6, 7? כן, בגיל 6 הלכו. בנהלל. בנהלל. מה את זוכרת מהתקופה הזאת של בית הספר? אנחנו היינו, הכיתה שלי הייתה כיתה קטנה מאוד.
וחוץ מזה, היו הרבה, אנחנו היינו, השורש שלהם, הבסיס שלהם, זה היו איזה 4-5 ילדים, ואחרים שירדו כיתה, מהכיתה העליונה, אז הורידו הרבה, לא למדו טוב, היו מורידים זה. זה היה מין עונש כזה? זה לא, לא, לא עונש, לא למדו, פשוט לא למדו טוב, אז הורידו אותם, השאירו אותם כיתה. חוץ מזה, הרבה ילדים אז היו עוזרים בבית, בעבודה, בחקלאות. כן. פה זה, אז היו מחסירים ימים. ואצלנו היינו משפחה גדולה, אז אנחנו לא החסרנו ימים בכלל. אני זוכרת שביקשתי מאבא פעם אחת, אבא, אני רוצה, היה צריך להרם ערימות, אחרי הקציר, לעשות ערימות. אני רוצה גם להיות, לא ללכת יום אחד לבית ספר, כי זה לא, אצלנו לא היה מקובל. אז הוא השאיר אותי יום אחד, זה היה יום שישי נדמה לי. לזה. בת כמה היית אז? אני חושבת שהייתי 9-10, משהו כזה. אנחנו עבדנו במשק כמה שאפשר. מה עשיתם במשק? ירקות, ירקות, ועצי פרי, ופרדס, והיו שדות. אז מה שצריך היה לזה לעשות, ורפת, ולול. אני חלבתי הרבה מאוד. כן. והדודה שלי בדרך כלל הייתה בלול, עסוקה עם בלול. אמא כמעט, אמא עבדה קצת במשק, כי ילדים ומטבח, המטבח אמנם הייתה אמא של דודי, שבאה, היא הייתה במטבח עובדת, ואמא הייתה עוזרת לה. בשלה לכולם? כן, לכולם. היה תקופה שהיינו איזה 15-16 איש. למה? כי אצלנו בבית היו באים כל מיני, פה פתאום פה מגיע בן עיר של אבא, זה שלא היה לו, בני עיר של סבא וסבתא, באים זה. חוץ מזה, אבל זה כבר קצת מ-36, שנת 36, הייתה עליית הנוער. אז נהלל הייתה עם עליית הנוער, לנהלל הגיעה עליית הנוער השנייה, נדמה לי, הראשונה זה לעין חרוד, אם אינני טועה, ואחר כך נהלל. אז היה אצלנו שנתיים בחור מגרמניה, חצי יום הם עבדו, חצי יום הם למדו. אחר כך הייתה עליית הנוער מאוסטריה, והיה שוב בחור שנתיים, חצי יום עבד, חצי יום למד. זה היה בחור? בחור. בן כמה בערך? 18, צעירים. צעירים. או אולי אפילו פחות, משהו. והוא גר איתכם בצריף. כן. נתנו לו מקום. לא, זה הוא כשכבר בא, 36, כבר אני חושבת, צבי בצריף לא היה. אני חושבת שזה כבר, אני לא זוכרת, יכול להיות שקצת מצריף אחר כך, כי אנחנו ב-37, אני חושבת, או כבר בנו את הבתים. ואחר כך הייתה עליית הנוער מהונגריה. אז שוב היה אצלנו שנתיים בחור. באיזה שנה זה היה? זה כבר מלחמת העולם, כבר התחלת מלחמת העולם. לפני שאנחנו מגיעים למלחמת העולם, כן. ננסה ללכת כרונולוגית. כן. עד כמה שאת זוכרת. כן. עכשיו, ב-36 פורצים מאורעות בארץ, נכון, את זוכרת מזה? שכן שלנו, שכן שלנו היה מהראשונים שנהרג באוטובוס שהוא נסע, אני לא יודעת אם מחיפה לנצרת, מנצרת לחיפה, איזה באוטובוס, ירו בו. היה הבית השלישי, גלוטמן, אברהם גלוטמן שמו היה. אז הוא נהרג שם? כן, הוא הראשון, שני, במאורעות שנהרג ככה. איפה הוא נהרג, את יודעת? באוטובוס שנסע. לא, אבל איפה בדרך, איפה הוא נהרג בדרך? האם זה היה? בדיוק, איפה זה בדיוק היה, לא יודע בדיוק. בסדר. לא יודעת. אז איך זה השפיע? זה השפיע רמון, כי אחר כך התחילו בכלל יריות על נהלל
כל פעם ההורים, האבא יצא לשמירה, והיו כל פעם, היו מההרים, מהסביבה, היו יורים על נהלל. ומשפחה אחת, באו באמת שודדים, שודדים, וירו לתוך הבית, הרגו את האבא ואת הבן, ונשארה אמא ובת. זה היה בתקופת המאורעות. וזה היה מאורעות, יעקובי, משפחת יעקובי. אחר כך בבית הספר נטעו עץ ארז על שמו של הילד, דוד. הוא, אני לא זוכרת את השם שלו, יעקב יעקובי או משהו, אני לא זוכרת, כן. ערבים חדרו לתוך... חדרו, כן, חדרו, הגיעו לצריף, זה היה בצריף עוד נדמה לי, שם, וירו בהם, והרגו. תפסו את הערבים האלה ש... אני לא זוכרת. אוקיי. לא זוכרת. בסדר. מלבד האירועים האלה, היו עוד אירועים שאת זוכרת ש... אני זוכרת את כל המאורעות, שתמיד היה הנציב העליון מצטער להודיע, הנציב העליון הבריטי, להודיע שהיה זה וזה, על נהלל היו כל פעם יריות, היו יוצאים לשמירה, והיו אחר כך, היו פלוגות שיצאו למערבים, לזה, אבל... בנהלל, המאורעות יותר לא פגעו. לא נפגעו אנשים, עד כמה שאני זוכרת, יותר מנהלל. ואנשים גם התחילו לשמור. ודאי, היה תורנויות של שמירה. מה את זוכרת מחיי התרבות של אותה תקופה? את זוכרת את בית העם? בית העם אני זוכרת טוב מאוד. שם היו קודם כל האספות הכלליות. אחר כך היו באים... היו מרשים לילדים ללכת לאספות? לאספות? למה לא? כן. הילדים היו באים? חופשיים, חופשיים. היו באים הצגת הבימה, הצגות של הבימה, הצגות של האוהל, השחקנים היו מחולקים בבתים. היו מחלקים אותם לישון ולאכול בבתים כשהם באו. ואחר כך היה ערב אחד בנהלל, ואחר כך היה עוד ערב שהיו מהסביבה. הקיבוצים והזה היו באים מהסביבה לראות את ההצגות. ברכת ספירה עוד הייתה, אם שמעת. הזמרת. הזמרת, אז היא הייתה נותנת בערב, ואחר כך בשבת לפני הצהריים היה שחרית לילדים, אז היו באים ילדים מהסביבה. אני זוכרת אותה טוב מאוד. כן. עם נרדי. אמא של אריאל זילבר. אמא של אריאל זילבר, כן. יפה. זהו, כל ה... אחר כך פה היו ועידות של מפאי וועידה כזה, כל העניינים נהלל הייתה מרכזית במובן זה. איזה תלמידה את היית בבית הספר? אני הייתי תלמידה טובה ושקטה, את ההורים שלי אף פעם לא הזמינו, לא בשבילי ולא בשביל יאיר, ואני לא יודעת אם דבורה או ברק, זה אותם גם כן, אלה קראו להם הקטנים. היה איזה מקצוע מסוים שאהבת יותר ממקצוע? לא זוכרת איזה משהו מיוחד. היית פשוט תלמידה טובה. הייתי תלמידה טובה. היו מורים שעשו עלייך רושם מיוחד? מורים? כן. כן, היה פנואלי, פינלס קראו לו אז. זה, ואחר כך היה אמנם לא מורה שלי, אבל הוא של יאיר, הוא היה. היה מורה, צסיס. דוב צסיס? מה? לא דוב. דוב צסיס הוא היה המפקד שלו באיזה כבר דור שני. זה יותר הדור הבא. אבא שלו. כן, כן. אבא שלו היה. אבא שלו. כן. מה הוא לימד? הוא היה מחנך של הכיתה, לימד מתמטיקה, חשבון, אז לא קראו מתמטיקה. חשבון והיסטוריה וזה, כל... הוא גר בנהלל? כן. כל המורים גרו בנהלל? כן. כולם גרו. בדרך כלל כולם היו גרים בנהלל. הבנתי. זאת אומרת, הם היו באים, מתיישבים שם, לאו דווקא שהיה להם משק. לא, לא היה להם משק. זה היה, הם היו בנהלל העיגול. הם היו במרכז, היו בתים של המושב, שזה דירות שהיו נותנים למורים, לאנשים שהם בלי משקים. בעלי מקצוע, בעלי חשבונות, נהלי חשבונות, איזה... כל מהצרכניה. כמה תלמידים היו בכיתה, נגיד בכיתה שלך? בכיתה שלי הייתה כיתה קטנה.
ממש, 11, 10, 11, 12, 9, זה ממש כיתה קטנה. הכיתה של יאיר, היא הייתה כיתה מלאה, לא יודעת כמה, אם היו קרוב ל-30 אולי, או 25, זו הייתה כיתה גדולה. כן. שלנו הייתה, שלי הייתה כיתה קטנה. היו בכיתה שלך תלמידים שאחר כך שמענו עליהם, שהיו יותר, כי נעלל יצאו כל מיני אישים. ככה, יש, היה גדעון חן, גדעון חבינסקי, זה אבא של שולה חן. אבל הוא גם כן היה מוזיקאי, גם מחבר, וגם היה במסיבות של בנהלל, בחגי, כל מיני חגים, הוא היה זה. מי עוד בנהלל? משה דיין. אבל הוא לא היה בכיתה שלך? לא, לא, מהכיתה שלי? כן, כן. מהכיתה שלי יותר, אני לא חושבת. לא, אוקיי. לא. כן, דיין הוא מבוגר ממך. דיין הוא מעל יעקב, מעל, כן. כיתה או שתיים, כן, מעל יעקב, יעקב, יותר מיעקב. כן, אוקיי. כן. Okay. כן. טוב. עכשיו, רציתי לשאול, מלחמת העולם השנייה. כן. מה, קודם כל, האם היית בתנועת נוער? אני, בדרך כלל, היינו בהגנה, בנוער העובד. הנוער העובד בהגנה. ובהתחלת המלחמה אני הייתי צעירה מאוד עוד. לא יכולתי להתגייס. 13. עבדנו, כן, אז עשינו כל מיני דברים להגנה, לנקות נשק, עשינו אימונים, כל זה הדברים האלה. במלחמת העולם השנייה? כן? כן. למה? לכבוד מה? זאת אומרת, למה? כי התכוננו גם זה, אז בהתחלת המלחמה עוד נלחמו קצת בבריטים. אבל למרות שהקטינו את ה... כן. אבל זה היה אולי ב-38 ו-9, ככה. היינו הולכים, היו קוראים לנו, היינו עושים אימוני נשק בפרבלום. באמת? יריתם? מטרה, כן, זה, ואחר כך איתות, איתות שמש, איתות מורס, ככה. בנים ובנות. בנים ובנות. אבל אחר כך אני רציתי להתגייס לצבא. אבל זה יותר מאוחר, נכון? אני התגייסתי כבר ב-44. אבל הלכתי ב-43, ולא קיבלו אותי, כי הייתי צעירה ואמרו, לפחות לא היית נראית גדולה. אבל את נראית גם, אז עם עוד אחת מנהלל, אבל היא הייתה מבוגרת ממני, אותה קיבלו ואותי לא. אבל רגע, לפני שהתגייסת, כן. רציתי לשאול, איזה בית הייתם? האם הייתם בית ששייך, הייתם מפלגת העבודה? כן. האם זה היה בית כן. פוליטי? איזה עיתון קראתם? מפאיניקים. מפאיניקים. דבר. מפאיניקים דבר. בהתחלה גם הארץ, היה לנו הארץ. ואחר כך דבר, בעיקר הארץ זה. והיינו משותפים, זאת אומרת, הייתה עוד משפחה, המצב לא היה הכי טוב ככה, אז היו באים למחרת לקחת את העיתון. העיתון של אתמול. כן, את העיתון של אתמול. היו באים כל ערב, היו באים לקחת. תגידי, עשו לך בת מצווה? לא היו עם היולדת. חוץ מהבר מצווה של יאיר, לא זוכרת על שום יום הולדת. לא, אז לא עשו. מה, וזה, לא, חיכו, אני זוכר, מה שכן, לבת מצווה או בר מצווה, היינו מקבלים שעון מסבא. או מצלמה. מצלמה קטנה של 3x6, ככה. זה היה, כן, מסבא וסבתא, זה קיבלנו. בכל אופן, בשמם. כן. בשמם. זה היה. אבל ימי הולדת ככה, לא זוכרת לא בכיתה ולא בזה, אני רק יודעת, יש לי ליום הולדת ככה תמונה של רחוב דיזנגוף. מאז, רחוב דיזנגוף זה היה מתנה ליום הולדת שלי, לבת 7 נדמה לי. התמונה? כן, גלויה, גלויה קנויה. של זה, זה המתנות של... של פעם. של פעם. יפה, אוקיי. זהו, ואנחנו היינו בבית, היו אלה תמיד, היו אצלנו גם בחורים,
שהיו צריכים להיות אגרונומים, אבל צריכים שנת עבודה מעשית. אז היו באים. אחר כך היו אצלנו, כבר בזמן המלחמה, מילדי טהרן. היה אצלנו ילד 5 שנים. בצריף? לא, כבר לא היה צריף. זה כבר בבית. כבר היה לכם בית. כן, כבר היה בית. בנו את הבתים. בנו את הבתים. איזה בת... את יכולה לתאר את הבתים? כן. איזה... היה מטבח, חדר אוכל כזה וזה, ושני חדרים. זה היו הבתים של כולם אותו הדבר. בנו חצי עיגול נעלי, ואחרי 3 שנים את החצי השני. עכשיו, לכם בעצם למשפחה בנו 2 בתים? כן. בגלל... אותו הדבר, כן. דבר. 2 בתים, 2 משפחות. 2 משפחות. אבל לא היה מטבח. זאת אומרת, היה חדר של מטבח, אבל לא היה מטבח. אנחנו היינו חדר אוכל אחד. הכל... עם המשפחה כן, השנייה. כן, כן. אכלתם... עם מלכה ודוד, זה כן. ילדים, והסבא וסבתא כן. שהיו. זהו, זה... ואחות של דוד תמיד הייתה שם אצלו, היינו משפחה גדולה ככה, והאימא של דוד. כן. והיה לנו שולחן ארוך כזה. אוכל שבו כן. הייתם מוכנים. יש לך תמונה של זה באמת? של השולחן, לא, שישבת לו. זו תמונה שווה לחשוב על זה שכל לא המשפחה... אז לא צילמו ככה. לא צילמו. אפילו לחתונה שלנו, לא היה צלם בחתונה. למחרת הלכנו למקום צילום, למקום שזה, וצילמו אותנו. כן. היו לכם בתקופת המלחמה קרובים באירופה ש... לאבא, אחיות היו שם. היו שם. באוקראינה? באוקראינה, כן, היו שם. וככה, אחת, אבל לא בשואה, היא נפטרה. וכן, מהמשפחה של אבא, פה הייתה לו אחות. כן. אמא, האמא שלה, אני עוד זוכרת אותו, את הסבתא הזאת, היא הייתה, אני הייתי בת 3 כשהיא נפטרה כבר, אני זוכרת רק את הביתה שלה, איפה שהיא שכבה, וזה, והיא קבורה בטבריה. אבל היו לו אחיות, היו לו 4 אחיות. 5, אבל אחת נפטרה ממחלה, ואחת הייתה פה, ו3 שם, לא שמעו יותר מהם. אבל אחר כך בא בן אחות שלו, בשנים שבאו ברוסיה כבר זה, היה פה בן אחות. הבנתי. ומצד אימא? גם מצד אימא, היא פה בת דודה שלה, בת דודה שלה הגיעה אחר כך מזה. מתי היא הגיעה? באמצע המלחמה? לא, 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 זה כבר היה אחרי. אחרי המלחמה? אחרי המלחמה, היא עוד את השואה. כן. היא עברה את השואה, הבנתי. הייתם מודעים למה קורה שם? דיברו איתכם על זה? לא לגמרי, רק כל פעם היו הגיעו שמועות מאוד זה, אבל... לא יכלו לעשות כלום, לא זה עד כמה שזה. נגיד בפעולות בנוער העובד לא דיברו על זה או דיברו? אני לא זוכרת שעל זה כבר אז דיברו. הייתם עושים מסעות בנוער העובד? כן. כן, לאן? כן, למשל בגליל ול... לא, איך זה נקרא, שמות, זה אצלי, אני שוכחת שמות. אין בעיה, קורה. לא, איפה שאריה השואג. אה, תל חי. לתל חי, היה מסע לתל חי. ואחר כך היה, בסוף הלימודים שלנו, היה לכיתה שלי והכיתה של יאיר, זה אחת אחרי השנייה, היה לנו סמינריון בירושלים, שהיו הרצאות של כל מיני מרצים על ציונות ועל הארץ ועל הזה, ואחרי זה נסענו לבית אשל, אתה יודע את זה? לבית אשל, לנטוע שמה, ואז הלכנו לבאר שבע, ואחדים הלכו, העיזו, עוד הייתה באר שבע קצת, אבל נסענו במסעית מחוסה של להיות בשקט, שהאנגלים לא ידעו שנוסעים.
כן, היו כל מיני דברים. תגידי, שהיית, כשנכנסת להגנה, אז היית צריכה להישבע? לא, לא, שום דבר, לא. לא, אז היה מובן מאליו כל ה... כולם הלכו. לא היו שם באצל, אצלו לא היה אף אחד אצל או לרחי או זה. כולם היו בהגנה. כן, אוקיי. כן. עכשיו תגידי, מתי התגייסת? אמרת ב-44? ב-44. שנתיים ורבע לפני סוף המלחמה. אז את כבר בת 18. כן, זהו. הגעתי לגיל 18, הלכתי ואז קיבלו אותי. כן. עכשיו ספרי על התקופה הזאת. אני הלכתי ממש מתוך, איך אומרים את זה? אידיאליזם. אידיאליזם. מפני שאני אמרתי, אנחנו בבית 6 ילדים. אחד, יעקב, היה חבר חניתה. ושם היו הגרלות, אבל הוא היה כבר נשוי, ונדמה לי שאם הילדה, אז לא נתנו לו להתגייס. יאיר היה, למד בכדורי, ושם התלבטו אם לגייס אותם או לא. הסוף אמרו שיותר טוב שיגמרו את הלימודים, ואחר כך הם התגייסו, אחר כך הם היו בצבא, היה בצבא. ברק ודבורה, הוא ברק היה די רחוק מצבא ככה וזה, הוא היה בהגנה, בזה, ואחותי גם כן, התאומה, דבורה. כן. ואני אמרת, אני מוכחה, או לפלמ"ח אני הולכת, או לצבא הבריטי. כן. והשפיעה עליי גיסתי מחניתה, ואמרה לי, תלכי לצבא הבריטי, כי בפלמ"ח תדעי לך שאת כמו גבר שם. את הכל צריכה לעשות כמו הגברים. ואני רואה את האלה בחניתה, היא ראתה איך שהם זה, אומרת, יהיה לך קשה מאוד. והלכתי לזה, התגייסתי לצבא, אני עבדתי בבית חולים. איפה התגייסת? בחיפה. בחיפה? כן. אוקיי. אז לא ליוו אותנו ההורים והזה, את כל ה... זה. ואני הייתי, התגייסתי ל... בית חולים, לעבוד בבית חולים. אבא ביקש אותי, הוא אמר לי, גילה, אם את מתגייסת, אל תלכי לנהגות ולזה, תלכי לבית חולים, תעזרי לחולים, לפצועים. איפה? באיזה בית חולים? אבל אני, כיוון שזה הייתי כבר מאוחר, כבר ב-44, רציתי לנסוע לאיטליה, אבל אז כבר מהמחנה בבאר יעקב, כבר הייתי בבאר יעקב בהתחלה, ואחר כך, לא, בסרפן בהתחלה, ואחר כך בבאר יעקב. ושנתיים ורבע. מה עשית שם? תארי קצת את התקופה, מה עשית? אבל היו מחלקות, מחלקות. היו מחלקים אותנו לקצינות, לא נתנו לנו להיות. יש, היה דרגה מסוימת לזה. היו מחלקים כל אחת במחלקת במשך חודש. אחרי חודש או חודשיים היו מעבירים אותנו מחלקה אחרת, עבדתי בהמון מחלקות. הייתי צריכה לרחוץ אותם, להביא תרופות, כל הדברים מה שצריך, ולפעמים כשרופא בא להיות שם איתם. אז בעצם היית... אחות, אחות מעשית. כן, מעשית, אבל לא מוסמכת כי לא למדת. לא. אני עברתי שם 3 בחינות, ודוקטור שיבר, שהוא דוקטור שיבא, בית חולים שיבא. כן, כן. זה היה דוקטור שיבר מאנגליה. כן. הוא בחן אותי, אצלו נבחנתי בזה, כן. איזה מבחנים היית צריכה לעשות? של איזה מבחנים, אני כבר לא זוכרת בדיוק אבל... מה, על חולים, על תרופות, על מחלות, איך, כל מיני. איך למדת באנגלית? את החומר? באנגלית. הם נתנו לך חומר לקרוא. כן, כן, בחומר לקרוא, ככה. חומר עיוני, ואז למדת, ועשו לך בחינה והתקבלת. כן, כן. לא, אני תוך כדי עבודה אני נבחנתי כל פעם דרגה אחת ועוד דרגה, אבל לא נתנו להיות יותר עד דרגה שלישית, יותר לא. כמה שעות ביום? האנגליות היו הקצינות. כמה שעות ביום עבדת? אני לא זוכרת, אני חושבת שבע, שמונה שעות, כן. והיה משמרת לילה, והיה משמרת יום, יש לפעמים שרק בלילה. וכל מיני מחלקות, מחלקת המשוגעים גם כן עבדתי שם.
כן, מי, זה... היו, מי היו החולים, האנשים ש... בדרך כלל זה האנגלים שפה, זה, אבל הגיעו גם מהבריגדה. ואנחנו היינו הולכים לבקר אותם, ואחר כך אצלנו היינו עושים מסיבות, יום שישי הייתה לנו קצינה נהדרת שלנו. בריטית? לא, הישראלית. מי זאת הייתה? היא הייתה ראש עיריית ראשון פעם, חנה, אני לא זוכרת של המשפחה. היא הייתה אחר כך ראש עיריית ראשון. והיא הייתה נשואה ללא ילדים, בחורה בריאה ככה, אבל היא הייתה כמו אימא, האימא היינו קוראים לה. כן, היא הייתה מבוגרת מכם. כן, הייתה מבוגרת מאיתנו, והייתה באמת קצינה נהדרת. חנה, לא זוכרת את השם המשפחה. היית מסופקת מהעבודה הזאת? הרגשת שאת תורמת? כן, הרגשתי, כן. איפה גרת באותה תקופה? שם, במחנה. במחנה, היו במחנה, היו, איך קוראים לזה, בורד, מחלקות, ככה, היינו שם איזה 20 בחורות שישנו שם. כולם יהודיות ישראליות. כן, כולם... ישנתם בחדרים ביחד, ארבע בחדר? לא, אני אומרת לך, איזה 20 היינו. 20 בחדר. מיטות, ככה, כן. החולים עצמם... החולים היו במחלקות, גם כן דומה לזה, אבל זה היה... גם הם ישנו בחדרים גדולים כאלה? כן, חדרים גדולים, זה. היו שם רק חדרים כשצריך היה משהו מיוחד, או איזה חולה מיוחד, או טיפול מיוחד. היה הפרדה בין מחלקת זה, מחלקת זה? כן, נשים, היו נשים והיו גברים. והיו גברים ונשים, אבל לא מחלקות, נגיד, כירורגיה, או כמו אצלנו היום. כן, היה. היה כירורגיה, היה אף אוזן גרון. היו עיניים, כן. הבנתי. והרופאים, הרופאים היו? רופאים היו בריטים, לא ישראלים בדרך כלל. בריטים. אז היית צריכה גם לדבר אנגלית. אני קצת למדתי אנגלית בנהלל, קצת. בבית הספר? ושם היה, לא. בית ספר לא נתנו ללמוד אנגלית, היו כאלה שהתנגדו ללמוד. כי זה זר וזה. שנה, אז הלכתי עם עוד חברה, למדנו אצל מורה פרטית. כן, אחת באה מארצות הברית, והייתה בנהלל, והיא לימדה. למה? ידעת שאת רוצה להתגייס? כן, לא, רציתי ללמוד. ללמוד אנגלית. זו היוזמה פרטית שלה. כן. ואחר כך, אחרי שנה, התחילו ללמוד גם בבית הספר. אז באותו זמן ששם למדו, אני למדתי אצלה. ואחר כך זה היה לי כבר דיבור מעשי שם. בבית החולים. בבית החולים, כן. והיית אמרת 3 שנים שם? לא, 2.25 היה. עד 45, 6? בשש. עד 46. מאי, יולי. יולי 46. נדמה לי כך, ממאי 44. עד יולי, נדמה לי, יש לי עוד הפייבוק שלו. אוקיי. ואז מה קורה אחרי ש... למה פרשת? שחררו אותנו. שחררו אותנו. שחררו, היה שחרור כבר, שנגמרה המלחמה, שחרור של החיילים. אוקיי, אז בעצם השתחררת, ואז מה? ואז אמרתי שאני רוצה ללמוד. הלכתי ללמוד גננת, בסמינר הקיבוצי. אוקיי. למדתי שנתיים וחצי זה כמעט. שנה אחת זה היה מכינה, כי אצלנו בנהלה למדו 10 שנים, לא 12. אז היה צריך, הייתי צריכה להשלים. אז מכינה... איפה המכינה הייתה? בסמינר הקיבוצים? כן, קודם זה היה ביגור, זה עוד לפני תל אביב. הייתי יגור, הייתי נוסעת כל יום הביתה. ואחר כך בתל אביב, שנה אחרי זה, הייתי בתל אביב, שכרתי יחד עם חברה חדר. כשביגור יש את העניין הזה של השבת השחורה, אז את היית שם? אני הייתי סוף הצבא בירושלים, שם עבדתי בחולי שחפת, בהר הצופים. ספרי, מה היה אז? השבת השחורה, בירושלים הייתה לי דודה שהייתה גר, ואני הייתי כל פעם באה אליה לזה.
אבל בשבת השחורה פתאום הייתה זה, אז היה עוצר גם ככה. וזה עשה רושם קשה מאוד על זה. אנחנו עבדנו בתור חיילות, חיילים, זה עבדו רגיל. אבל זה היה לא כל כך נעים. למה? לשמור בכל מקום שעצרו אנשים ולמחנות, סגרו אותם במחנה מעצר, וביגור הפכו שם ממש איזה יגור, ועוד מקום אחד מלי ככה. זה היה אנשי הגנה שידענו, שסוף סוף, כן, נעצרו, כל אנשי היישוב, הראשי היישוב, זה. אז הייתי בירושלים, אבל זה היה כבר ממש לקראת השחרור. לקראת השחרור. הבנתי. אוקיי, אז את לומדת בסמינר הקיבוצי להיות מורה. גננת. סליחה, גננת. כן. גננת. אוקיי, וכמה שנים את לומדת? לא, עמדתי שנתיים וחצי, נדמה לי, שנתיים, משהו כזה. אוקיי. ואז? ואחר כך אני הלכתי לעבוד גננת. רגע. אז את גומרת את הלימודים ב-47-8? כי מ-46 השתחררת. כן, השתחררתי. סליחה. אין בעיה. השתחררתי והייתי בבית בנהלל. יש לך עוד... את רוצה מים? לשתות מים? אני תכף, אפשר לקחת? כן, בטח. אוקיי, אז... אז הייתי בבית כמה זמן, ואחר כך, עם תחילת ה... הלכתי ללמוד זה, אז אמרו לי שאני צריכה קודם כל מכינה. מכינה. זה. והלכתי ללמוד. זה היה קצת קשה, כי זה עלה קצת כסף, צריך לקחת את ההורים. אבל אחר כך הייתי בתל אביב, זה עבר לתל אביב, כן. ולמדתי שם. הכרת מישהו שם, או שהיית לבד לגמרי? אני לבד. לבד? לא הלכת עם חברה או משהו? לא הלכתי עם חברה. הייתי לבד, וגמרנו שמה, ואז היה שהתחילו להגיע המון עולים, העולים מצפון אפריקה. רגע. את מדברת על איזה שנה? מתי הם הגיעו העולים? ה-50. אבל יש לפני זה מלחמה. אבל אני למדתי. המלחמה נגמרה? רגע, לא. ב-46. לא. מה? אני מדבר על מלחמת 48. זהו. ב-48 אני למדתי בסמינר עוד. אוקיי. אני יודע, אז למדתי. היית בסמינר. הייתי בסמינר. אבל ספרי, אולי, בכל זאת קרו כל מיני דברים בארץ. אז למשל, ב-47, נובמבר, היה הכרזה על תוכנית החלוקה. איפה את היית? בבית, אני חושבת. בנהלל? כן. ואת זוכרת? מה את זוכרת? אני זוכרת שהם מאוד צמחו ורקדו. יצאו בלילה לרקוד ורקדו בבית העם. גם את היית שם? כן, יצאנו ככה לריקודים. כן. יפה. ואחר כך, אבל תכף, זה התחיל אז מלחמת השחרור. כן. ותכף באותו יום, באותו לילה, כבר תקפו אוטובוס שנסע מנתניה לירושלים. וחמישה איש מלי נהרגו. אז התחילה מלחמת השחרור ככה. ואני עוד הייתי... אנחנו נדבר על זה. כן. כן. ואני הייתי בסמינר. אני איתך כבר אז למדתי. כל הזמן הזה היית בתל אביב. בתל אביב, אני זוכר. וכל פעם היו, אז נהרגו כל פעם פה 28 בנבי יושע, שם נהרג גם קרוב שלנו. ואחר כך בגוש עציון, זה ערב הכרזת המדינה. ויחיעם, שיירת יחיעם, כל אלה, הכל זה במספרים כאלה שזה היה ממש מדכא מאוד, הדרך לירושלים, זה שהיה, זה היה משהו נורא. כן. כל פעם, עד שהיה כביש, דרך בורמה. דרך בורמה. כן, תגידי, כל התקופה הזאת שאת בתל אביב,
וקורים כל מיני דברים כאלה. איך זה משפיע עליי? זה משפיע שבמוסדות הזה רצו לגייס אותנו. רצו לגייס אותנו וקראו לנו, היה לנו זה, באנו, אבל הם אמרו, עכשיו באים עולים, והרי תוך כדי באו עולים וצריך יהיה ללמד אותם. אתם תגברו, אז הגננות גמרו, למורים הפסיקו, הם למדו רק שנתיים וחצי, ולקחו אותם לעבוד, ללמד. אני עבדתי מעט מאוד זמן, עבדתי, בהתחלה זה היה ברינתיה, אתה יודע, רנתיה, על יד איזה, כן, שמה עולים, עולים. זה בתוך המלחמה? כן, כן, זהו, אני חושבת שזה עוד היה. עוד הייתה מלחמה. עוד, אני חושבת ככה, אני לא יכולה בדיוק לזכור. כן, היו שם מרוקאים וטוניסאים. ולא ידעו אף מילה עברית, ואני גננת שלא יודעת זה. הייתה שם בחורה מתורגמנית, שהייתה מתרגמת מה שאני אומרת. היה צריף אחד, צריף או בית, חצר פרוצה לגמרי, לך תאסוף ילדים ככה שלא מדברים עברית ולא... זה היה קשה מאוד, אז ההתחלה מאוד. אחר כך שלחו אותי, אני עבדתי שם 4 חודשים, זה היה כבר אחרי פסח, עד החופש הגדול. אחר כך שלחו אותי ל... הגולן, שער הגולן. באיזה, מתי זה היה? באיזה שנה? תכף אחרי זה. אחרי... זה, אני חושבת שזה כבר אחרי... זה אחרי המלחמה. אחרי כבר, המלחמה, את כן. את לא מדברת כבר... תכף אחרי המלחמה, זה עם סיום המלחמה. עם סיום המלחמה. במלחמה עצמה, את זוכרת איזה שהם דברים משמעותיים? אני או... אומרת לך, במלחמה עצמה אני זוכרת איך כמה שהיו קורבנות כן. פה וזה... אבל ושע... את בעצמך חווית איזה שהם... לא, אני לא חוויתי... למשל ש... מטוסים מעל תל אביב... לא, לא. אני זוכרת. את זוכרת? שנהרגו שם הרבה. אבל את לא ראית. לא ראיתי. לא ראיתי זה. יפה. אז נגמרה המלחמה, ואת ממשיכה את העניין של להיות גננת. אני הייתי גננת בשער הגולן. שער הגולן. שנה. ואחר כך התחתנתי ועזבתי את ה... לא, התחתנו, ואני המשכתי... איפה פגשת את בעלך ואיך? במחנה נופש. איפה? בנתניה. בנתניה. כן, זה היה מחנה נופש, אז לא קראו לזה בית הבראה. נופש, היה התעמלות וזה ככה, כל מיני... מתי זה היה? באיזה שנה? זה היה אחרי המלחמה או בתוך המלחמה? אחרי. אחרי המלחמה, שהם כבר השתחררו, כבר השתחרר. 50? בערך, כן. אז נפגשתם... לא, לא 50. 51 התראה, אבל אנחנו הכרנו, זה היה סופו. אולי בזמן המלחמה, בזמן שאת האנגלים, שאת, אם אתה יודע, שתלו את ה... סרג'נטים. כן. אז, אז עוד לפני המלחמה? אז... זה עוד לפני המלחמה? לא. אז הכרתם? כן. הבנתי. אנחנו איזה 4 שנים, 4-5 שנים לפני שהתחתנו, הכרנו. הבנתי. ב-51 התחתנו. כן. הסרג'נטים נתלו לפני הכרזת המדינה. שזה היה במאי 48. כתוצאה מה שעשו שם, כן. מאי 48? מאי 48 התחילה המלחמה נגד מדינות ערב. לפני זה הייתה מלחמת אזרחים פה. כן. אבל לפני זה היו מלכות. כן. ועד יליקו. נכון. וביקשו ממך שתהיה בשקט. אנחנו נדבר איתך מה בזה? טוב, אין בעיה, זה בסדר. אין בעיה. אוקיי, אז איפה התחתנתם? בנהלל. בנהלל. בבית. הייתה חתונה גדולה. כן, הייתה חתונה גדולה, כי אז היו עושים חתונה, היו כל התושבים באים. וגם מהסביבה היו באים. יש חתונה בנהלל, אז... ככה, זו הייתה חתונה גדולה, אבל אז לא היו מגישים לכולם אוכל. זאת אומרת, היו רק
כיבודים, זאת אומרת, לא אוכל ממשי. היו מן הלל, היו כל משפחה כמעט הייתה באה עם הוגה לזה. ופה פה בוטנים ופה זה, אז לא הסתפקו בכל זה. כל אחד הביא משהו. כן. יפה. לא, אוקיי. איזה ממתקים, כן, איזה כן. משהו כזה. כן, כן. ככה, ככה כן. אז היה נהוג. ב- יפה. טוב, זו הייתה תקופה קשה, כן? נכון? ככה, כן, ככה, לא ידוע אז על להכיל את כולם, זה, עכשיו זה אחרת. משהו אחר. אז כן. אתם התחתנתם וגם, בנהלל ועברתם לגור בנהלל? לא, איפה? בחיפה, הוא חיפאי. הבנתי. אז עברתם לגור בחיפה. בחיפה, ואני התחלתי לעבוד בכפר עטה. איפה, רגע, איפה בחיפה התגוררתם? ברחוב זבולון. זבולון. אתה יודע איפה זה? בהתחלת גשר רושמיה, אתה יודע, הגשר היה שם. רחוב הרצל. אז זה שם, אז זה התחלת רחוב הרצל. קצת דואג, קצת... אני יודע איפה זה. שבית התעשייה. כן. אוקיי, אז ואת התחלת לעבוד בתור גננת? גננת, בקריית עטה. אז זה היה בטח כפר עטה. כן, עוד הייתי אפילו, קראו לי למילואים, לצבא, למרות שלא הייתי, אבל זה, אבל אז כבר, בינתיים הייתי בהיריון, אז כבר לא לקחו אותי. בגלל זה לא לקחו אותך לצבא. וכבר אז כבר לא עבדתי יותר בחוץ, גננת. יותר לא. לא. עבדתי שנה בשער הגולן, וחצי שנה בקריית עטה, וארבעה חודשים עוד לפני זה, על יד פתח תקווה שם, ברינתיה. וזהו, אחר כך הוא אמר, תעזבי, אז לא היה, לא חשבו שכדאי לעבוד גם האישה, גם הזה. הוא אומר, אני, מה שאני עובד, זה מספיק לנו למחיה. בפרט שאני הייתי צריכה, נכנסתי להיריון והייתי צריכה פה לשכה ופה, זה היה בעיות. שמירת הריון. שמירת הריון, אז כבר הפסיקו לי. הפסקת לעבוד. כן. אוקיי, אז מתי ילדת? אורית ב-53. ב-53. את מי? הבת. אה, זו בת. כן. ומה שמה? אורית. אורית. כן. אוקיי. עכשיו היה לפני חנוכה זה היה. ואחר כך עוד שניים. עוד שני בנים? כן, שני בנים. מה שמם? איתן הראשון ועופר השני. עופר השני, אוקיי. שאותם ילדת יותר מאוחר? כן. הם לא תאומים? לא, לא, לא. אחד ב-56 ואחד ב-60. אוקיי. ומה קורה אחר כך? מה קורה איתך? את לא עובדת יותר? אני לא עובדת כבר, כן. אבל אנחנו עברנו מחיפה, אנחנו גרנו בחיפה. כן. ובשנת 60-61, אני חושב, אנחנו עברנו על יד נתניה, חשבנו שיהיה לנו טוב שם משק, פרדסים וזה, איך קראו לזה, נחום? כפר יונה? לא, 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 לא. זה... בית יצחק? לא, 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 זה לא מקום גדול כזה. זה רק כמה... זה על יד אביחיל, בדיוק ממול אביחיל. זה היה יישוב שהיום רק... השמות, אני שוכחת. אז עברתם לשם? נחום, שקט, רגע. עברתם לשם? עברנו לשם, היינו שם 3 שנים, והמשק ששם... היה, לא היה מוצלח, לא היה ארגון עברתם טוב. עברתם למשק חקלאי. זה, כן, אבל זה משק משותף כזה. היה פרדס והיו דבורים, היו כל מיני זה, אבל זה לא היה מוצלח. והוא הצריך היה לנסוע לחיפה לעבוד כרצף, הוא היה רצף. אז הוא נסע לשם וראינו שזה לא עסק, ועברנו לקריית ביאליק. אהה. כן. ואז, ואיפה גרתם בקריית ביאליק? ברחוב הזה, רחוב קרן קיימת, אבל... בצד שני. כן, בצד השני, 50 שנה, 52 שנה. אנחנו עברנו הנה עכשיו בשביל מעלית. הוא לא יכול ללכת, שם היו לנו 22 מדרגות לעלות, והוא כבר לא יכול היה לעלות, אז חיפשנו
מכרנו שם ושכרנו פה. שכרנו פה, העיקר עם מעלית, אמרנו או קומה ראשונה או מעלית, ופה ומאוד מוצלח. כן. מאוד מוצלח, גם הדירה מוצלחת, הבעלים, הכל זה מרכזי, ממש מרכזי פה. יפה, אוקיי. ולמה עברתם דווקא לקריית ביאליק? פה היה גר אח שלו בביאליק, ואנחנו היינו בקשר איתם הרבה מאוד. ולא רציתי חיפה, לא רציתי עיר ככה, אני מנהלל וזה, לא רציתי באיזה, אמרתי, ומצאנו פה. זה היה דווקא מצב שלא ידעו אם לקנות, למכור, זה היה ככה, לא כל כך מוצר. מצאנו פה וקנינו וגרנו כל כך הרבה שנים שם, אבל הסוף אי אפשר היה להמשיך ככה. אז עברתם לפה. כן. הבנתי, אוקיי. עכשיו, ספרי קצת על הילדים, מה הם עושים, מה כל אחד עושה? הבת למדה גננת. הלכה בעקבות אימא. כן, למדה גננת ועבדה עד לפנסיה, היא כבר בפנסיה. 30 שנה, משהו כזה. הבן השני גמר את הצבא, ופה היה מטעם רפאל, בתיכון פה, קורס לשנה וחצי של טכנאים. וזה מצא, קיבלנו את זה, והוא הלך, היה בבית ולמד שם, והתחייב רק שאם הם ירצו, שלעבוד ברפאל לפחות שלוש שנים. והתחייב. אז השלוש שנים האלה הפכו ל-30 וכמה שנה. הוא עד עכשיו עוד עובד, הוא בפנסיה, אבל יצא, אבל עובד שם עוד. הבן השני, הוא למד בטכניון. מה ששמו? אופר. אופר? הוא למד, גמר את הטכניון. ומהנדס מכונות אמנם, אבל לא עבד בתור מהנדס מכונות. הוא עכשיו, הוא מדריך... חברות סטארט-אפ, אבל בענייני מכשירי רפואה, כל מיני זה. וזה הוא עובד כמו חצי עצמאי ככה, מה שהוא עכשיו, יש לו חברה יחד בחברה, הוא עובד ועוד מדריך קצת ככה. זהו. הבנתי. תגידי, ומה את עושה היום, בימים אלה? מטפלת בבעלי. בבעלך? אז ככה, אין לי איזה, אני הולכת להתאבלות פעמיים בשבוע. איפה? פה, בביאליק, פעמיים בשבוע יש לי. בכל יום שלישי בשעה 10 יש לנו הרצאות, הרצאה. הרצאה או מוזיקה או איזשהו פנסיונרים. והלכת להצגות פה בזה. אבל הרבה אני לא הולכת, לא יוצאת, כי אני לא יכולה לעזוב אותו. הוא במצב, הוא נפל פעמיים עכשיו וזה, לא יכולה, אז יש לי מהביטוח הלאומי עזרה פה בניקיון וקצת להישאר איתו, שזה. את שומרת על קשר טוב עם האחים בנהלל? כן. אתם רואים הרבה? כולנו שומרים, כן. כן. עכשיו אני לא כל כך הרבה נוסעת, אז אני כל שבוע מדברת בטלפון, אבל מדי פעם אני מגייסת לאחד הבנים, הבת, הבן, הזה, ונוסעים לנהלל. גם הם צריכים נהג בשביל זה ככה, אבל הקשר זה, כל פעם יש איזה אירוע, והנה יש לנו ביום חמישי, צריך להיות לנו יום הולדת, ואז מתאספים ככה כולם, רק אחות אחת ש... לפני שנה וחצי. היא הייתה אחות הצעירה? לא, אחות הצעירה בכפר ויטקין. היא נשואה עם בן כפר חיה. ויטקין, חיה. אותה הכרתי. כן? כן, ראיתי את אצלה? בעלה. את שולם. שולם. כן. ככה הגעתי לכל המשפחה הזאת. הוא התחיל את זה. אז זהו. אז היא הצעירה. הבנתי. אבל היא תאומה של ברק, זאת שנפטרה. זה תאומה של ברק. הבנתי, אוקיי. תגידי, רציתי לשאול אותך, את נולדת בארץ, כן. וראית את המדינה שלנו מתפתחת, נכון, ממה שהיא. נכון. איך את רואה את מדינת ישראל היום? כאב לב. למה? למה?
אני חושבת שצריך היה להשתדל יותר לשלום ללכת. לעשות שלום. לעשות, אני לא יודעת אם יכולים, אבל משהו לזה, פה לא רוצים אפילו לזה. לא לוותר על שום דבר. כל אלה הקיצונים האלה, לי זה מאוד מאוד מפריע. כן. מאוד מאוד. אז אני מניח שאת קשורה יותר למפלגות של השמאל. לא השמאל-שמאל. מפאי מרכז, העבודה מרכז ככה. לזה. כן. יותר. אוקיי. הוריי, אני זוכרת, כשהיה המהפך, שזה אורס השפיע עליהם. ב-77? כן. איך השפיע? השפיע רע מאוד, זה היה קשה מאוד, קשה מאוד. כמו בן אהרון אמר שצריך להחליף את העם? ועכשיו בכלל מה שנעשה, כל האלימות וכל הזה, זה קשה, זה קשה. רק מקווים שאולי ישתפר. כן. עוד מעט יש בחירות. את הולכת להצביע? בוודאי. כן. אני לא מבטרת להצביע תמיד. מה תצביעי, אם מותר לשאול? מה אני אצביע? אני מקווה לעבודה. עבודה. כן. כמו שהצבעת אני, בעצם כן, כל השנים. כן. פעם אחת נדמה לי, הצבעתי למרכז, זה היה דש עוד כשהיה, אוקיי. נדמה לי. כן, כן. היה דש ואיננו. כן, היה דש ואיננו. אוקיי. יש איזה משהו שהיית רוצה להוסיף, להגיד למשפחה, לדורות הבאים? אני אגיד לך שהמשפחה שלנו באמת זה אידיאליסטים, ככה עם ההורים היו אידיאליסטים, עם כל אלה שקיבלנו, אני אומרת לך, מעליות הנוער, מיוון, זה ילדי טהרן. דיברתי יותר. כן. ציונים אמיתיים. כן, כל פעם באו אלינו כאלה שבעזרה סוציאלית היו שולחים בחופש ילדים שיבריאו קצת. היה אצלנו היה ילד אחד 3 שנים, זאת אומרת כל פעם בחופש הגדול היה בא אלינו לשלושה שבועות להבריא. כן, היו עניים, משפחות עניות, וזה היה בכל נעלל ככה. היו באים איזה 50 ילד או 30, והיו מחלקים אותם בבתים. וכל מיני דברים, מה שהיה, תרומות, אני זוכרת שהיה כופר היישוב. אתה שמעת על זה? איך שהיו באים את הטבעות, את הכל, זה הכל למען זה, ליישוב לתת. אני זוכרת שהדודה שלי נתנה את הייתה לה טבעת רחבה ככה איזה, ונתנה את זה, אמרו, מלכה את זה. נתנו, נתנו. הייתה יותר סולידריות. כן, אוח, מה. אוקיי. אני מאוד מודה לך. אין בדמה. על הרעיון.